ערב טוב, שוב אני, אלדד הבלונאי. סיימנו עכשיו מופע וסדנה לילדי ועובדי אופטיקה שומר, דן ירושלים. ואיתי אבא, איך הוא מוכן? ניצן. ניצן, לבלי. אני אשמח אם תוכל לחלוק לספר, כאב, כהורה, איך הייתה חוויה. היה שעה וחצי של כיף גדול. ילדים נהנו, והרבה יותר מאתגר, גם ההורים נורא נהנו. מופע בגובה העיניים, כולם צוחקים כל הזמן, מתייחס לכל הילדים, מפעיל את כל הילדים תוך כדי המופע, ממש כיף גדול. לא תצטערו אם תזמינו, באמת. תודה, מה בקנה לכם? לאבלי. תודה רבה, ניצן. כיף גדול. יאללה, שכוח. נתראה בסרטונים הבאים.